התארגנו היום להפגנה, לצעדה, אנשים ונשים מכל הארץ כדי קודם כל באמת לסמן את מה שקורה ומתרחש כאן מדי יום, להלן פשעי מלחמה, עוצר, מצור, רעב בעזה ובגדה. נדמה שבכלל ככה תושבי המדינה מעט שכחו את הכיבוש ואת המחירים, כמובן שקודם כל באמת התושבים הפלסטינים משלמים, וכמובן בהמשך גם אנחנו בתוך ישראל, בתוך חברה שממשיכה לקרוס מבחינה כלכלית, בתוך חברה שאחוז האבטלה בה הולך וגואה כל הזמן. הגיע הזמן באמת שכולם יבינו שהשיטה הזאת, השיטה שעליה מתבסס השלטון הישראלי מאז ומתמיד, של מבט אל השטחים ותקציבים לשטחים, היא באמת מדיניות שאנחנו כולנו ממשיכים וממשיכות לשלם עליה המחיר ביום יום שלנו. התוקף היחיד לדבריי הוא יתי תושבת שדרות. אפתח ואומר, מחרידות אותי הקריאות החוזרות ונשנות להחריב את בית חנון, לגלח את עזה, להחשיך הרים, לסגור את המים. מחרידות כשהן נשמעות מפיו של ציבור מתוסכל. מחרידות הרבה יותר כשהן נשמעות מפיהם של אנשי ציבור, שרים, עיתונאים שמגלים אמפתיה. יש קריאות שאסור לגלות כלפיהן אמפתיה. כשאתה חוזר כל כך הרבה פעמים על אותה קריאה, היא הופכת בלי שנרגיש ללגיטימית, לחלק מסדר יום. מה שצרב את האוזן לפני 5 שנים הופך פתאום למוזיקה נסבלת, אחר כך למוזיקה ערבה. מתרגלים. מפחיד אותי המנגנון הזה של ההתרגלות, מפחיד יותר מהקסאמים. אני בא להפגין נגד כיבוש, כי הכיבוש לא טוב לישראל. טובת ישראל היום מחייבת לסגת, כי עכשיו ישראל ובוש חברים. ישראל לא תמצא נשיא יותר טוב מבוש. ילך בוש עוד 2 שנים, יקפו על ישראל, תנאים לא טובים לישראל. לכן עכשיו הזמן שישראל תיסוג בתנאים שנקווה שיהיו מקובלים על שני הצדדים, אבל זה הזמן. הפוליטיקה הישראלית מורכבת מהרבה כוח ואלימות והרבה שקרים והונאה. ומה שאנחנו רואים עכשיו זה שימוש תקופתי. פעם משתמשים הרבה בכוח ואלימות, עושים מלחמה, ואחר כך מגיעה תקופת ההונאה הגדולה, שמודיעים שעכשיו מתחיל השלום. אבל הממשלות בישראל הקודמות והנוכחית מציעות שלום שהוא חסר משמעות, כי הם לא אומרים איפה יהיה הגבול, הם לא אומרים איך פותרים את בעיית ירושלים, הם לא אומרים איך הם מפנים את כל ההתנחלויות, ולכן הדיבורים על שלום הם בדרך כלל רק פסק זמן בין שתי מלחמות. ולכן אנחנו היום מפגינים כדי להתריע שאנשים לא יהיו שאננים, לא בתל אביב ולא בשום מקום, כי הסכנה הגדולה של המלחמה הבאה עומדת בפתח.